וידע שהעניין הדאגה גם לערבים זה חלק מהציונות. האם אתה היום מכיר בקיומה של ישות פלסטינאית ערבית כאן? אם כן, העניין השם פלסטינה זה רמאות, זה הומצא על ידי היוונים. היוונים היו חשבונות מהיהודים, כי היהודים ניצחו אותם במלחמה. אז הם לא רצו שהארץ יקרא בשם יהודיה, ברומאית. והם המציאו את החוכמה הזו של פלישתים. היו שם יישוב פלישתים, כלומר יווני, זה יווני, שישבו על יד ים התיכון בדרום, שאמרו, נקרא לכל הארץ הזאת פלסטין. אבל לא הייתה מדינה פלסטינאית, לא הייתה אומה פלסטינאית, לא הייתה פלסטינאית. נוצר משהו על ידי הפלסטינים בארץ, על ידי הפלישתים, שבאו מיוון, ועל ידי אלה שקוראים להם עכשיו פלישתים, פלסטינאים. לא היה דבר כזה. מר בן גוריון, האם אתה לא דגלת בהליכה לנגב, גם מעוד סיבה אחת, הכרתית, סליחה, אבל מעוד סיבה אחת, מפני שעל ידי הליכה לנגב אפשר היה ליישב בארץ הזאת מספר גדול מאוד של יהודים, בלי להוציא ערבים, מפני ששטחי הנגב לא היו שטחים שהיו... ובכן, מעולם לא הייתי מסכים שאנחנו נוציא ערבים. זהו, והשיגעון, שאנחנו נוציא ערבים אצלנו, מדוע? ולכן אני הייתי בטוח, ואני בטוח גם עכשיו, שאלמלא לא היה בששת הימים. והיינו יכולים להביא את כל העם היהודי, מתוך מדינת ישראל שבידינו, מבלי להוציא אף ערבי אחד. הם יצאו ב-48. זה היה מעשיר את הערבים. ומה לערבים שנמצאים במחנות הפליטים? נשמע רוזנפלד שאל, מה לאספירציות הערבים שמעשרים יודעי מאין בא 1,200,000 פליטים. הם אף פעם לא יהיו בשטח שלנו. אף פעם לא יהיו בשטח שלנו. זה בלוף כל העסק הזה. והם לא מעוניינים בפליטים שמיטים. זה אחד הנימוקים שלהם להמיץ את ישראל ולהרוס את ישראל. אבל מה בן גוריון? אבל הם רוצים להשמיד אותנו. זה אחד. יש רק שתי אלטרנטיבות. שלום והשמדת ישראל. אחרי שנסכים להשמדת ישראל, אני לא מוכן להסכים.